בוקר טוב, אנחנו ברחוב תלמוד תורה מהמלח של מרקש, רחוב שכל כולו ניזוק. בערב יום שישי בעצם אנחנו תוך כדי ארוחת שבת יושבים כל המתנדבים של כולנה ביחד אצלנו בבית עם האישה והילדה, ואז ב-11:15 רעידת אדמה מטורפת שלא הרגשנו דבר כזה עוד נראה לי בחיינו, ובורחים בנס, בורחים החוצה והכל, ממש מגלים הרס מאוד מאוד גדול בכל הרחובות לידינו במלח עצמו, וברוך השם לא קרה לנו כלום, אנחנו בסדר. בילינו כל הלילה בחוץ, ישנו ביחד עם 10,000 תושבים שהיו פה, ישנו כי מהפחד שיקרה עוד איזה משהו, ועכשיו אנחנו היום, יום ראשון, מתחילים להבין את הנזק, מה קרה בבית הכנסת, בסת לעזר, מה קרה בסת הכסים, נסים לעזור פה כמה שכנים, איפה שאפשר לעזור, אנחנו נעזור, ניתן פה יד, מי שרוצה לעזור לנו, כמובן, להגיע לפה בתרומות, בשליחת ציוד, מוזמן, אנחנו פה ביחד עם המתנדבים, כדי שכמה שיותר לסייע גם לתושבים, וגם כמובן, אנחנו עובדים בקהילה וכמה שיותר לקהילה, כדי לקדם פה את מה שאנחנו עושים.